שבת שלום חברים. פרשת ניצבים, פרשה שלמה של הכנה לראש השנה, פרשה של תשובה. פרשת ניצבים זאת הפרשה שבה משה רבינו עומד ומלמד את עם ישראל את סוד התשובה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשות. מה זאת אומרת שהדבר הוא קרוב אלינו? הרבה פעמים כשנתבונן בלמה קשה לאדם לשוב, התחושה היא שצריך לשוב על העבר, לתקן משהו מהעבר. והעבר הוא כל כך קשה, העבר הוא כל כך עמוק, העבר הוא כל כך, כל כישלונותיי מהעבר מונים ממני להשתנות. כמה העבר כל כך כובל אותנו עם שלשלאות של ברזל, מחזיר אותנו למציאות. הכישלון הקודם, גם ההצלחה הקודמת, מקבעים אותנו למה שהיה, ולפעמים מפריעים לנו אפילו לפרוץ למקום אחר. אומרת לנו התורה, כי קרוב אליך הדבר, לא כי קל לך הדבר. לכאורה, אם רצינו ללמוד על קלותה של התשובה בפסוקים אלו, לא בשמיים היא, לא מעבר לים, לאמור מי יעלה לנו ויביא לנו את, עולמה של התשובה, את המצווה של התשובה. אם היינו רוצים להסביר כמה זה קל, היינו צריכים להגיד, כי קל הדבר בעיניך. מה חז"ל ומשה רבנו רוצים ללמד אותנו במילה, כי קרוב אליך הדבר? לא אומרים שזה קל, אומרים שזה קרוב. כשזה קרוב הכוונה היא שמה שמונע ממך באמת להתקדם זה לא העבר שלך, אלא החברה שלך, הסביבה שלך. הדבר באמת קרוב, או במילים אחרות, הדבר תלוי רק בך. זה קרוב אליך, זה כל כך קרוב, שזה אתה. שזה ממש ממש אתה. בפסוק אחר בפרשה, התורה מלמדת אותנו איך זה קורה. גופרית ומלח שריפה כל ארצה. מה זה מלח? למלח, אומר הרב קוק באורות התשובה, יש כמה תכונות. המלח הוא זה שמנקה. הוא צורף בבשר, וכשהוא צורף בבשר, הוא מנקה. תהליך של ניקיון זה תהליך של תשובה. לנקות את עצמך מחלקים רעים שנדבקו בך. ולנתק חלק שנדבק בך זה לפעמים מאוד מאוד כואב. כמו שיודע אדם שהתמכר לניקוטין, לאלכוהול, לצפייה בטלוויזיה, לכל דבר שהוא התמכר לרחל, שהוא כל כך התמכר לזה, כמה כל כך קשה להתנתק מזה, אומר הרב קוק, כמו כריתת איברים חולים. זה כל כך קשה. המלח מנקה. המלח, כוח שני של המלח, הוא גם מחטא. מחטא, כלומר, סופח, כמו בתהליך הניקוי שלו, הוא גם סופח אליו את כל הלכלוך. את כל הלכלוך הוא מוציא, ואז על ידי זה הוא גם ממתיק את הבשר. תהליך כפול שקורה על ידי המלח, ואולי נגיד על ידי האיסורים שלנו. אנחנו לא שמחים באיסורים. אנחנו לא רוצים אותם, אנחנו אפילו מתפללים שהם לא יגיעו, אנחנו בוחלים בהם. אבל כשהם מגיעים, אנחנו מבינים שתהליך הגדול העצום שהם באים עכשיו ללמד אותנו, זה לחזור אל נקודת כי קרוב אליך הדבר, לחזור אל נקודת הקרבה הפנימית ולדעת שאין, הדבר תלוי אלא בי, ובכוחי הגדול לחזור אל מה שהייתי, אל מי שאני באמת, למרות עוד הרבה איברים שידבקו בי ונתלו בי, ועכשיו הם נהיים חלק ממני. תהליך של תשובה אמיתי זה לתהליך של לחזור אל נקודת הקרבה הפנימית, אל מי שאתה. ולפעמים זה כואב, אז באים לנו תהליכים של מלח אדיר, מלח שממתיק את הבשר על ידי הצריבה כל כך גדולה. אנחנו לא שמחים באיסורים, אבל אנחנו מבינים את מה שהם באים לעשות, את מה שהם באים ליצור בתוכנו, ובעזרת השם אנחנו מתפללים שנדע לעמוד בגודל הגדול שאליו הם באים להוליד אותנו ולייצר אותנו מחדש. קרוב אליך הדבר, קרבה אמיתית, בפיך ובלבבך, רק בפה ובלב, לעשותו ולשוב אל המקום הכל כך גדול שהיינו בו ועוד נהיה בו בעזרת השם. שבת שלום.